אשתי נגד הרוח. לא, טעות. אתה מסתכל בהגאות, גם הדברים יוצאים בצורה מפרסים. הבנת? הבנת רם? בכסף. אני מבקש בזאת כל השם של בקשה וכל תושבי המקום פה שהגיע הזמן בהחלט שיהיה פה קצת ניקיון ויעיפו פה את האבק כי זה כבר מגיע למצב שאי אפשר יותר. אשכנזי נכון? אחי, אתה יודע מה, יצאנו כדי לעשות ספרדים, אנחנו לא אוהבים ספרדים, מה לעשות? לא יצאנו כי בסך הכל הפריע לנו תפילה שהייתה מהר מדי, לא, זה הכל, אתה יודע, הכל מראש תכננו, הכל שנאה. ככה אתה תבין, זה... מה זה? שלנו, טוב, תראה איזה יופי זה. הצבעים, הטקסטורה, המרקם, הכל באמת מאוד מאוד מרשים. אין בחו"ל. דוקטור, דוקטור, אפשר להציל את זה עדיין? תראה, תשמע, זה תראה מה שזה... It's good Italian. But okay, if you don't know, it's good to you. Go to me. פה בישיבה... לא, אל תעשה את זה טוב. היא חשקה בטוסטר. מישהו ראה טוסטר? איפה הטוסטר? זה רע, זה לא כדאי. טוסטר! אתה מבוכה, תסתכל. אל תעשה את זה. היא חשקה בטוסטר. זה רע, אל תעשה את זה. מה אני אעשה? אי אפשר בלי הטוסטר. בסדר, לא. טוב, תעשה את זה. מה עכשיו? כן, מה אתה צוחק פה? עידו, שראית היום משהו? תגיד, איפה היה היום? למה? שרון תקטע. אל תעשה את זה טוב. תנתק את הדון! תנתק! למה? תנתק אותו, תנתק! שלא יסרב, כן, תנקי. אל תעשה את זה. לא בר לכולם, נמאס לי כבר, אני בכלל לא חרדי, אני לא בכלל לא מסיים הישיבה הזאת. תודה רבה לכם, תראו. זוהי המצלמה, חיסרו לתיאטרון, רבותיי. איך עושים את זה בפסוס? Take you, come on. And I break your bones. חיקוי של גיא. אני הולך. חיקוי של תומר. חיקוי של עזרי.
שולם עליכם, סטריינר. מה יש לך לומר לגבי האירוע? מי שחשוב שלהבין שמי שמצלם עכשיו את הרגעים האלה זה מי שהמציא את המילה סוינה, שבגללו בכלל סוינה בריאות הגיע לעולם. כפי שאנחנו רואים כרגע, אנחנו רואים את הנאום הנצח של סוינה בריאות, הצניעות שבו, הצניעות. כותב פרק המקפיד, לא סתם. It's on folks, it's on. כיסאות. שטייגר. יש צדיק. אתם לא רואים אותם, אבל הם מתחבאים. הם נמצאים פה. אם תביטו טוב, תוכלו לראות פה לפחות 20-30 בחורים. או 3. ואקשן. כן, מה קורה? החלטתי שאני כנראה לא אמשיך פה. למה? מה העניין? חשבתי על ויז'ניץ. ויז'ניץ? אוהל הנמתח בדורי מהלו מהרי כהן כדרוקים היועצים מזיווך היועץ מהרי כהן כגויגל כדילים ביער בקצובוי מהרי כהן כמוסע כאישס בסויך